כמה שיותר יקבלו את המלכות של השם והתפללו לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא עושה מלחמות. אדוני ילחם לכם ואתם תחרישון. הקדוש ברוך הוא איש מלחמה, הוא עושה לנו את המלחמות. אמותינו הקרות היו שרה, רבקה, רחל ולאה. אנחנו נולדנו מתפילה, ובגלל שעם ישראל נולד מתפילה, כל הכוח שלנו וכל החיות שלנו יהיה רק מתפילה. לכל מה שאתם צריכים, בין ברוחניות בין בגשמיות, לעולם אין עצה יותר גדולה מתפילה. כי מה שבא מתפילה לעולם לא יקרו לאדם, ומה שבא שלא מתפילה הוא תמיד תלוי ועומד. כי התפילה היא סוג של קניין מהקדוש ברוך הוא. לפני שאתה מברך זה לשם הארץ ומלואה. אחרי שברכת, בארץ נתן לבני אדם. אתה רוצה לזכות, כמו שיש לך את האוכל שאתה אוכל ואתה לא גוזל את הקדוש ברוך הוא, תלמד מזה. תלמד מזה גם להתפלל, אין על דבר גדול, אין על דבר קטן. כל עיר ועיר תתפלל שהקדוש ברוך הוא ישמור עליה, להתפלל על בני העיר, להתפלל על העיר, להתפלל על ארץ ישראל, להתפלל על עם ישראל, להתפלל על כולם. כוח התפילה יביא לשלום ולאחדות ולניצחון, כי השם יתברך הראה לנו במשך כל הדורות. כל הדורות ניסו לחלות את עם ישראל, והיא שעמדה לנו והקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם. וכוח התפילה תמיד הציל את עם ישראל, אבל תפילה בכוונה, בשעה שיהיה לאדם צרה, מהירושלמי פרק 9 הלכה א' בברכות, לא יצבח לא למיכאל, לא לגבריאל, לא לרפאל, לי יצבח ואני עונה לו מיד. ככה הקדוש ברוך הוא. צריך תמיד להרגיש שאנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא מקירות הלב, והשם יתברך רוצה לשמוע את התפילה שלנו, וכוח התפילה הזאת זה מה שיושיע את עם ישראל לעד ולעולמי עולמים, בביטחון גמור, כי אין לנו על מי להישען, על אבינו שבשמיים, ורק תפילה. ותעל שבתם אל האלוהים. עם ישראל היה במצרים, יוכלו לצאת ממצרים רק ותעל שבתם, הם שיבעו לקדוש ברוך הוא. והשבעה למעשה שכתוב ותעל שבתם אל האלוהים, זה בא מתוך תוכם. כשאתה מתפלל משבע לקדוש ברוך הוא, ותעל שבתם אל האלוהים. שבעתנו קבל שמע, זה כתבת לנו יודעת עולמות, זה שבעה, זה כמו תפילה שנאמרת עם כל העצמות, זה מפנימיות ומקירות ליבנו ומתוך תוכנו. מי שמתפלל בדרגה שהוא משבע לקדוש ברוך הוא, שבעת עניים, תראו את העני הדל המסכן, הוא מתפלל מקירות ליבו. למה? כי הוא יודע שאין לו לחם לאכול, ושאדם צריך ישועה, הוא קורא לקדוש ברוך הוא מתוך הפנימיות שלו. הוא משווה, העני, שבעת עניים אתה תשמע, כי העני מתפלל בצורה שהוא לא סומך על כלום, רק על התפילה הזאת שנאמרת. אז אם אנחנו נגיע לדרגה כזאת שנדע שהוא עושה לנו את הכל והוא יכול לנצח לנו הכל, הכל נגמר ברגע קל. אתם שכחתם את הניסים שהוא עשה לנו? יכולים לשכוח את הניסים האלו? את הניסים ואת הנפלאות. אתם יודעים מה זה להכות 10 מכות במצרים? שמשה רבנו בא למצרים, למעצמה הכי גדולה בעולם. פרעה היה מלך על כל המלכים ששלטו בעולם, מלך על כל האלילים, כל המחשבים וכל הקשפנים היו שם במצרים. יוחנן ממרא היו הגדולים והקשפנים שלהם של מצרים, ומשה רבנו בא ועושה מהם בלתא דבדיחותא פשוט, עם הכוחות והניסים והעבודות והמופתים, שהוא מסובב את כל העולם מהפך להפך, וכולם רואים את ניסי השם. ושעם ישראל יוצא ממצרים הוא קורע להם את הים. איזו שליטה מוחלטת בכל הטבע, בדם, צפרדע, קינים, ערוב, דבר, שכין. אנחנו מתפללים לפני האל הגדול, הגיבור והנורא, שהוא שולט בנבראים, הוא שולט בבשר אדם, הוא שולט בבריאה, הוא שולט במוחות של הנבראים, לב מלך וצרים ביד השם. אז איך אפשר לעקוף את זה על ידי משהו אחר אם לא תפילה? לכן ששואלים אותי, זה התשובה שלי. אני חושב שרק תפילה, אני מברך את כל תושבי צפת והצפון והגליל של השמירה ולהגנה, לישועות ולניסים ונפלאות ולחיים טובים, שקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, תצליחו ויפעלו כל טוב ומכל טוב, ושקדוש ברוך הוא ישמור עליהם וישמור על כל עם ישראל, על כל ארץ ישראל, ושיהיה לנו בשורות טובות, ישועות וניסים ונפלאות, ושזכות הקדושים שיש להם שם בצפת, כל הבית החיים, כל הקדושים הטמונים שם, תגן עלינו ולגאולה שלמה ולשמירה והגנה, וכן יהי רצון ולאמר אמן.